המיקרופון שלי כאן בפרשום נקודה. בואו אנחנו כאן בקיבוץ בגליל בגליל התחתון. אמרו שזה ערוץ חינוכי עדיין, נכון? בואו, תביר בואו סיפור. אנחנו יכולים לראות כאן מלא זיתים. יש כאן נפק. ויש כאן את הדבר הזה. היו עושים את זה לפני שנים רבות. בוא נראה מה עוד עושים. שלום. עשרה שקלים אבו למי עשרה שקלים? עשרה שקלים למסיכה. עשרה שקלים. אומרים 20 שקלים. אני אחת 45. מה? 45? קודם תשאלי. מה עוד אבא? אתה רוצה לגלל... תביא לי 45, אנחנו רוצים לקנות לנו. אלא, קונים לנו דברים. אמא, הכל ביחד עולה. רגע, מה אתם רוצים לעשות? אנחנו רוצים לקנות. אבא, 50! למה? יש לי הרגע, מסר. ממש לא. אנחנו רוצים כסף. אלק לבזבז, אני מת. עצים עתיקים. שמן שם. אנחנו הולכים. נו! מה עושים? אני עושה סרטון. כמה אבנים עולים? 10. זה פשוט לחדר שלך. היא שמה פה דפים. אפשר? אבא! רגע, תני לי מאמי, תני לי את המסכות. עכשיו את עוסקת. בואו נלך לראות אם יש שם עוד אבנים כאלה, בואו. לא, אבל אבא, אני רוצה משהו אחר. אני ממש. כל אבנים עולים מסתרחלים. כמה זה עולה שלך? 15. נכון, נכון. מה אתה רוצה מתי? יש פה מלא דברים. אוקיי, אז בואו תראו מה יש כאן. בואי נראה מה יש בשביל מה. שמדור מכירים את זה. אני עושה בדיוק סרטון, היה פשוט צריך לעשות ככה. את רואה את זה חזקה? יאללה. אוקיי, אז אני רק צריך פשוט לעשות ככה. אם אני חכת את הזו של אירולך? אני רוצה לבד את הטלפון שלך, למה אתה רוצה לבד? אבל תסתכל עליי. אתה מסתכל? כן. אוקיי. אבל עם סרטון עם ה... אוקיי. אני ממש אבטא את זה. רותם, כמה זה 15 ועוד 10? 25! אוקיי, גם דוד שלי עוזר לי. לא. אני מתלמד. ודאי תשימו לייק. היה! עמיתי, תעזור. לעשות רק לכאן, רק לכאן, להתנדנד. לא להתנדנד, עמיתי. תעשה את זה! ושאתם רואים אנחנו עובדים חמש, ארבע, שתיים, שתיים, אחת? חמש, איתי אתם רואים וואבה זה גם ממש טוב למתח. אם אתה לימד אותי רגע ככה תעשה רגע ככה לטלפון ככה? כן, ככה אני
בטח. אבא, בטח ככה בני ישראל היו עושים כושר. היו עושים על זה מתח. אין כלום. כן, אפשר לעשות על זה מתח. אפשר לעשות על זה מתח? כן. אין כלום. אין כלום, אין כלום, אין כלום. שימו לייק, סאב פעמון, ויאללה ביי.